הנה הם באים. שלום אבא, תכיר את מרקו. שלום לכם. שבו. לא, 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 איש צעיר, זאת הכוסה שלי. קנינו אותה רק לפני חודש ועד 2,200 לירות. בואו שבו, אתם מוכן? לא, לא, מרקו לא שותה תה, הוא שותה רק קפה. יצטרך להתרגל. דרך אגב, מאיזה ארץ אתה? אני מארגנטינה. שם שותים תה מסוג אחר. מה תה? מה? תה. ארגנטינה? אני יודע. פידל קסטרו, ג'יב גווארה, סיגרים טובים. לא, לא, זה קובה. אני מארגנטינה, אתה מבין? פירון, אביטה, בשר, הרבה בשר בטוב. פירון? פרים! מלחמת שברים! עולה, עולה! גועל נפש! אוי, מה זה גועל נפש? כשהייתי צעיר, ראיתי דבר כזה בספרד. אתם בוודאי נהנים מאוד מזה, לא? לא, בארגנטינה אין מלחמת שברים. אבל לעומת זאת אוכלים בשר, בשר בקר. זה יותר טעים מהבשר התרנגולוגי שאתם אוכלים פה. בזה אני דווקא מסכים איתך. אני אסביר לך למה זה. בשר הודו ותרנגולוגי... אוי, אבא, תפסיק עם ההרצאות שלך. אתם יודעים מה השעה? גליה צודקת. בואו למסיבה כבר. בוא, אתה שומע? אני אסביר לך את העניין הזה עם הבשר הודו ותרנגולות. אולי תגידו כבר משהו, אפשר להיחנק מהשתיקה שלכם. מוטב שלא ידברו שום דבר מאשר יתחילו לריב על הבחירות המטופשות האלה. ברור המטופש בבחירות? אינני יודע. זוהי דמוקרטיה וכל אחד יכול להביע דעתו. בקלפי. וגם פה בבית. למה אתה כזה עקשן אבא? לא כל אחד חייב להצביע בעד המערך. נכון. מה את כבר מבינה מזה? למה לא? שמעתי את שולמית אלוני בטלוויזיה והיא שכנעה אותי להצביע בעדה. היא דיברה כל כך יפה על שחרור האישה ועל השוויון בבית. מה? כן, כן, אריה, גם בבית צריך להיות שוויון. מה זאת אומרת? שאין כאן שוויון? נו, נו. ומי הולך לקחת את החלוקה? אני. ומי הולך לקחת ארוחת ערב לחדר? אני. ומי רוחץ את הכלים, אריה? עזבי, שטויות. מה זה שייך לבחירות? כאן עומדים דברים הרבה יותר גדולים וחשובים על הפרק. אוי, גלי, אבא מתחיל לנום כבר. בואי נלך למספרה, אולי נמצא איזה חולצה יפה בשבילך. יאללה, צ'או. אתה מצחיק אותי עם המילים הגדולות שלך. שתי המפלגות הגדולות רקובות באותה מידה. מה שצריך זה כוח שלישי, וזה יכול להיות רק שלי. מה אתה מבין כבר מפוליטיקה בארץ? אתה בסך הכל עולה חדש בברזיל. מארגנטינה. בשבילי זה היינו הך. כל יום מהפכה צבאית.
בגלל זה אתה מפכן כזה גדול. הלוואי שאתם במערך הייתם קצת יותר מפכנים. מה שמעניין אתכם זה רק הכיסאות והמשרות, ואותו דבר גם אצלכם בקיבוץ. אני יודע כבר מה שמעסיק אתכם בקיבוץ. נו, נו, נשמע מה זה. אני אמנם לא חי פה, אבל יש לו זניים. דלת רזה פה ועוד אחד שם. מחסן לבנות היום או בעוד שנה. וכך הלאה וכך הלאה. אתה כמובן מתעניין רק במצוקת הפועל או הגשמת הסוציאליזם. זה בדיוק מה שמעניין אותי הכי הרבה. בוא מרקו, פגשתי מישהו מהקיבוץ שלך ושאלתי אותו עליך ועל החבר'ה שלך מצ'ילה. מארגנטינה. שיהיה ארגנטינה. ואז נודעו לי כמה דברים. אני רוצה לשאול אותך משהו ותענה לי בכנות. חדר מרוהט מאלף עטף יש? יש, פחות או יותר. חסר רק שטיח מקיר לקיר. סטריאו יש? קוואדרו, לא סטריאו. עוד יותר טוב. מצלמה או מסחטה יש? ישנה שתיהן. זה מספיק לי. יש לכם למעשה הכל. כי באתם ישר עם כל מה שדרוש לנוחיות. ואז קל לדבר. אבל העיקר הוא לעשות בלי הרבה דיבורים. לצאת לשטח, לפועלים. אבל זה לא, זה אתם משאירים לנו לוותיקים שעושים את זה כבר יותר מ-40 שנה וממשיכים לעשות את זה גם היום. יבוא. שלום אריה, תסלח לי שאני מפריע לך. אני הולך כבר מחדר לחדר וחסרים לי עוד מחר אנשים לביקורי בית ברעננה. אולי אפשר לצרף אותך? לא, לא, בדיוק מחר אני לא יכול. יוצקים בבית החדש שלנו ואני צריך קצת להשגיח. סוף סוף, אתה יודע, כל אחד יש לו הסיפור שלו. כל אחד עם הסיפור שלו. אחד צריך מחר למדוד את השיש, השני בוחר את החסינה. מה יהיה עם הבחירות? אל תדאג, ביום הבחירות יהיה בסדר, תוכל לסמוך עליי. אני יודע למי להצביע. שר הבריאות הרחץ את ידיי ושר השיכון לבית יבנה שר הביטחון ישמור עליי ושר הקליפה יקנה שר המסחר מסור חיוביי ושר החינוך יחנך אופה טוב שר המצב ישלם את מצבי ושר התקשורת יטלטל בו יחול אם האהבה הייתה מדינה אני הייתי שר החוק נסתוב בעולם כשאת ישנה אני מוכרח לרוץ, אני מוכרח לרוץ.